אימא, כתבה ריקי זקן. חולמת עליך בלילות, מדברת עליך בימים. אני האימא שתאהב אותך לעולמים. רוצה שיהיה לך טוב, רוצה אותך תמיד קרוב. תבוא ותאמר, אמא תראי, ותאמר, אמא הקשיבי. את האמא המיוחדת שלי. דואגת כשאתה שם, מרגישה כשאתה כאן. מקשיבה מרחוק, נשמת עמוק, מחבקת קרוב. אוהבת אותך ילד, גם כשאתה לא לידי, אתה תמיד איתי. אני האמא שתאהב אותך לעולמים.